אז החשיבות שהמשטר הנאצי נתן את ההמולה הפנימית בגרמניה וגם מחוצה לה, היא מן המפורסמות. וכאן אנסה לבחון את דרכי התעמולה הזאת בצפון מרוקו. והיות וצפון מרוקו הייתה אז, היה אז תחת פרוטקטורט ספרדי, הגע גם בתעמולה הגרמנית בספרד גופה. עם עליית הנאצים לשלטון מוקמת סוכנות חדשות שפועלת למעשה כסוכנות תעמולה, הדנבה, הדויצ'ס נחריכטנבורו, הגרמנית שלי מצוינת כפי שאתם יכולים להבין. אז הסוכנות הזאת העבירה לא רק חדשות, אלא גם כתבות ומאמרים מראש. בספרד, שגרירות גרמניה השתדלה לפרסם כתבות אלה, בתרגום, בעיתונים שונים, בהצלחה די גדולה. ב-1934, בלבד, באותה שנה, פורסמו 164 כתבות מטעמה בעיתונות הימית, כמו אבסה. אבסה זה לא איזה עיתון קטן, זה עיתון חשוב מאוד, ימני, אבל חשוב מאוד בספרד, אחד העיתונים החשובים בספרד מאז ומעולם. השגרירות מימנה גם כתבי עת שונים, כמו אינפורמציונס, אינפורמציונס בספרדית זה חדשות, כתב העת הנשי אספירציונס. האינפורמציונס אף פרסם מאמר של היטלר עצמו, תחת הכותרת, פורקה סוי אנטיסמיטה, למה אני אנטישמי? סימן שהתעמולה הגרמנית לא התרכזה רק בשבחי המשטר, אלא טפטפה ויותר מטפטפה רעל נגד היהודים. לכן היא מימנה, אותה תעמולה והשגרירות בגרמניה, הגרמנית בספרד, מימנה גם בגלוי הוצאות ספרים שהתרכזו באנטישמיות, כמו אדיציונס אנטיסקטריה של הקומר חואן טוסקט, שהיה אנטישמי ברור לגמרי, הבנו. ואחר כך את לומן, עד 39, אדיציונס אנטיסקטריה התקיימו, מ-39 זה הפסיק להתקיים, אבל הוא פתח הוצאת ספרים חדשה, לומן, וגם היא מומנה כמובן על ידי הגרמנים. האדיציונס טולדו, של פרנסיסקו פרארי מילוץ', עוד אנטישמי ידוע ספרדי, האדיציונס רוביניוס, רוביניוס פרסמה 9 ספרים של תעמולה נאצית גסה, ועוד 7 של מחברים ספרדים, כשבכל הספרים האלה, הסכנה היהודית היא נושא מרכזי. בנוסף לזה, פוזרו חוברות הבלטדינסט, הבלטדינסט בספרדית הסרוויסיו מונדיאל, או בצרפתית הסרוויס מונדיאל, אלה היו חוברות שהתמקדו באנטישמיות ובאנטי קומוניסט. סרוויסיו מונדיאל היה בולטין כתוב במכונת כתיבה על דף בו מודפס הלוגו וכתובת המול. אתם רואים את זה עכשיו על המסך. מול זה היה אולריך פליישהאואר מארפורט, שייסד את הבולטין כבר ב-1924 ללא הצלחה רבה, אך עם עליית הנאצים לשלטון קיבל מימון רציני ופרסם את הבולטין בשפות שונות, ביניהן צרפתית וספרדית. לפי דיווח צרפתי מאוקטובר 1934, מול זה היה מומחה להדפסה בשפות מזרחיות, סימן שהבולטין פורסם גם בערבית. כדי לתת דוגמה, הבולטין ב-15 באוגוסט 1934, זה שאתם רואים בה, או אי אפשר לקרוא, אבל שרואים במסך, מצטט מאמר שפרסם עזריאל קרליבך, הידוע, בהיינטבך שהיה, כדי לענות לקרליבך. אדונים יהודים, כותב, מזמן עבר זמנה של האנטישמיות המקומית. העניין עתה הוא הוצאת המסקנות מהחוצפה היהודית שהסתתרה אך נחשפה מאז. צריך שהיהודים יהיו מחוסלים מהסיביליזציה הארית-נוצרית, בני התערובת כמו בני הגזע הטהורי. במדור ספרים באותו בולטין מומלץ הספר היהודים בפני הכנסייה ובפני ההיסטוריה, המונה את העדויות ההיסטוריות לכאורה המאשרות לדבריו את אמיתות עלילת הדם הפולחנית של היהודים. התעמולה הזאת הגיעה גם לצפון מרוקו, כי גם שם הגיעה עיתונות הארצית הספרדית, וגם שם הגיעו הבולטינים של הסרוויסיו מונדיאל. בצפון מרוקו
פוזרו גם אלפי פליירים של הדויצ'ר פיכטבונד, הליגה על שם פיכטה, שהודפסו בהמבורג, ובהם תעמולה נאצית מטובלת בהסתה נגד היהודים. אתם רואים דוגמה עכשיו במסך. יש בידי שני פליירים כאלה, אחד מהם הוא זה שמצולם פה, שני פליירים של הדויצ'ר פיכטבונד, שמסר לי דודי, רבי יצחק גרסון, זיכרונו לברכה, ונמצאו בין ניירות סבי, יעקב גרסון, זיכרונו לברכה. כנראה נמסרו לו, לסבי, על ידי מכר ספרדי, כדי להזהירו, ודרכו להזהיר את הקהילה. ואחד מהם, אחר, הנושא את הכותרת, שקרנים נחשפים, הם בוסטרות, דסם מסקרדו, כתוב, כמו צופת, 300 היהודים שלפי הצהרת היהודי רק נאו שולטים בחשאי על העולם, מפחדים שכוחם יהרס על ידי אדולף היטלר, ושיחל אז, לא רק עבור העם היהודי, אלא עבור כל העמים, עידן של שחרור משלטון הזהב ומהעבדות הרוחנית והכלכלית של היהודים. פליירים אלה הגיעו לקונסוליות הגרמניות בטטואן ובטייג'ר, ופוזרו על ידי נציגים של המפלגה הנאצית באזור. בטטואן, הקונסול ריכטר ותת הקונסול בראון נעזרו בעיקר באיש ששהה כבר זמן רב במקום והיה אחראי מטעם המפלגה למגעים עם המקומיים, ופרופסור לסקר הזכיר אותו, אדולף לנגנהיים. אדולף לנגנהיים היה לו גם עוזר, שליח שהגיע לו מזמן משם בשם צורס. שני אלה היו מרגלים לכל דבר, ידועים לשלטונות הספרדים, ועזרו להם אנשי עסקים גרמנים שהיו באזור, שניהלו חברות גרמניות, יוהנס ברנהרט, שניהל את הסופינדוס, הסופינדוס הייתה סוסיידד פיננסייר האינדוסטריאל, הייתה חברה כלכלית שהשקיעה בעסקים שונים, הרמן פייק שהיה מנהל ההיסמה, האיסמה זה ההיספנו מרוקי דה טרנספורטה, זו הייתה חברה שעסקה בתחבורה, ולטר קרמר הנציג של מליגיה, זה שבטטואן, מאביק, בקיצור כל הנציגים של חברות גרמניות באזור עזרו לאדולף לנגנהיים לפזר את התעמולה הגרמנית, את הפליירים וכל שאר הדברים. יש עדויות רבות שהפליירים האלה פוזרו גם בערבית. המפקח על האינטרסים השריפים בטנג'ר, הצרפתי, דיווח לרבת בספטמבר 34 על קיומם, ושאנשים מעבירים אותם אחד לשני. עוד ב-1933, לפני כן, העיתון דיה, העיתון ספרדי בסאוטה, האשים תאומלנים זרים בהסתת המוסלמים. לנגנהיים מיהר לענות ולהתנקות מאשמה, במאמר שחתם מורה ילדיו, לא הוא בעצמו חתם, אלא המורה של ילדיו חתם על המאמר, היה שליכטינג, וחתם מאמר בגסטה באפריקה. אבל דיה כנראה צדק, כי הקונסול הצרפתי בטטואן דיווח שהמוסלמים בעקבות זאת הפגינו ועברו ברחובות המלח בצעקות תחי גרמני. לא רק בכתובים, גם דרך הרדיו ניסו הנאצים להשפיע. לעורר אהדה לגרמניה ולהסית נגד היהודים. בעקבות הצלחת רדיו ברי האיטלקית, שהמוסלמים הקשיבו לו בבתי קפה ובתי תה, כי למי היה רדיו באותה תקופה, פתח רדיו ברלין בשידורי תעמולה בערבית, ומיד אחר כך בתחנה מקומית אותה מימנו רדיו טטואן. זו הייתה התחנה של הגרמנית בסופו של דבר. כל התעמולה הזו לא הניבה פירות רבים בכל הנוגע להסתה האנטי-יהודית. אנו יודעים רק על מספר קטן של הפגנות לא משמעותיות במיוחד. בטטואן, באלקסר, שהשלטונות הספרדים מיהרו לדכא. אך מצב זה איים להשתנות ב-1936. מה קרה ב-36? ובכן, בעקבות המאורעות בפלסטינה, רדיו ברלין ורדיו טטואן, שידרו נאומים חוצבי להבות של המופתי חאג' אמין אל-חוסייני הידוע,
זו גם השנה שבה ביקר בטטואן שקי ברסלן, האידיאולוג הפן ערבי המקורב לנאצים, וזו בעיקר השנה בה פרנקו, קבוצת גנרלים, מרדו ברפובליקה הספרדית, הכריזו על ההתקוממות הלאומית, על סמיינטו נציונל, והחלה מלחמת האזרחים הספרדית. בספרד, בעקבות הצלחות פרנקו והשתלטותו על אזורים רחבים של חצי האי, התעצם מאמץ התעמולה הגרמנית והצליח. השגרירות בסלמנקה השיקה בולטין שבועי, קראו לו אספה, אקטואלידדס סמנלס דה פרנסה אלמנה, ואומר חדשות שבועיות של מגרמניה, שהתחקס כמובן באנטי יהדות ואנטי קומוניזם. בנוסף, המשיכה שגרירות ביתר שאת לממן הוצאות לאור, לקנות עיתונאים, לממן עיתונים, בהם פורסמו תדיר מכתבים מברלין, קרטס ברלינסס, כל שבוע או כל זה, שחוברו עתה בשגרירות עצמה. זאת בנוסף לבולטין פוליטי שפוצח כפלייר בכ-50 אלף עותקים, בעיתון נוער, הרואיסמו יוונטורה, שפוזח בכ-40 אלף עותקים, בעיתון סטירי, קולקציון דלו סייטה, שממש עבר את כל השיאים והגיע לכ-100 אלף עותקים. כל העיתונים האלה הגיעו כמובן גם לצפון מרוקו, והקרטס ברלינסס, המכתבים מברלין שפיצחה השגרירות, מצאו מקומם גם בעיתונים מקומיים של צפון מרוקו, כמו אל טלגרמה דל ריף של מליליה או אל פארו של סאונה. אבל עיקר התעמולה הגרמנית נעשתה כאן בערבית, ומכאן הוחדרה לשטח הפרוטקטורט הצרפתי. ביוני 1937, מנהל המשרד הפוליטי ברמת, כותב לכל מפקדי הצבא, ולכל המפקחים האזוריים, לכל המפקחים האזרחיים, שחוברת אנטישמית בערבית, בת 195 עמודים, הגיעה מהצפון ומופצת בחשאי, וכותרתה האינטריגות הציוניות והסכנה היהודית בעולם. כמו כן פוזרו פליירים עם כותרות כמו האנגלו-יהודים מכריחים את אחינו בפלסטינה לפחד ולכניעה תחת הדיקטטורה היהודית. בפלייר אחר נכתב, היהודי מחרסם אתכם כפי שהשרצים מחרסמים את הכבשה. צרפת מגנה עליו, הוא סוכן צרפת, יד ימינה. גרמניה עוצרת ורודפת את היהודים ומחרימה את נכסיהם. לולא הייתם עבדים לצרפת, יכולתם לפעול באותה הצורה. למרות הכל, התעמולה האנטי-יהודית שלוחת הרסן של הימין הפלנגיסטי נוסרי בספרד ושל הגרמנים, גם בספרד וגם במרוקו, לא הביאו את, את שלטונות הפרוטקטורט להתאמר ביהודים. אמנם, עם ההתקוממות, נורו, ונהרגו מיד בימים הראשונים על ידי פלנגיסטים שגעוניים. יהודים, כמה יהודים נורו ונהרגו במליליה, בסאוטה, נורו בידי פלנגיסטים. רבים אחרים נאסרו, נכלאו זמנית בבתי כלב, אל מוגוטה בספרד, אל אצ'ו, בטטואן, אל אצ'ו בסאוטה, אבל כתומכים במפלגות רפובליקניות וסוציאליסטיות, וכבונים חופשיים. ולא בשל יהדותה. מה שכן, מיד בימים הראשונים של ההתקוממות, נדרשו מהיהודים תרומות כספיות, צמו בהם כנסות רבים ודחשו מהם כספים. והם עשו זאת, מפחד יותר מאשר מרצון, אבל הם עשו זאת. ואולי התרמותם זו עזרה לשמור עליהם. שמות התורמים פורסמו בעיתונים, ופרסום זה פעל. היה בהתחלה, מהיום הראשון, ב-18 ביולי היה על סמיינטו נציונל, מה-19 ביולי יש סוסקריפציה, מבקשים כסף. אז ביום הראשון למבצע של הסוסקריפציה הזאת, נרשמו בטטואן 24 יהודים מתוך 29 תורמים בסך הכל. וכולם בסכומים קטנים. כמה ימים אחר כך, הסכומים גדלים ומגיעים ל-250 ועד 500 בסתר. אך בראשון באוגוסט, פחות משבועיים, מפרוץ ההתקוממות, נפתחת התרמה חדשה, ובה כבר רואים שינוי כמותי ואיכותי.
היהודים העשירים פותחים את הכיס. יעקב פריאנטי, מנחם בן עטר, יצחק בן הרוש, תורמים כל אחד 7,500 פסט. משה קרסיאנט, שלמה בן עלה, אברהם קוריאט, יוסף טולדנו, שלמה גרסון, יצחק סקסו, 5,000 פסט. ליאון סננס ויעקב גרסון, יעקב גרסון הוא סבי, 3,000 פסט. ליאון טאורל, 2,500, יעקב בנדי, 2,000. אלה סכומים גדולים. אלה סכומים גדולים כשיודעים שבאותה תקופה השכר השבועי הממוצע בספרד הסתכם ב-45 פסט. השכר היומי של פועל פשוט נע בין 5-8 פסטות ליום. קילו לחם עלה חצי פסטה עד פסטה, תלוי באזור ובזמן. מעל הכל, בנוסף לתרומות אישיות אלה, צריך לקחת בחשבון את ההלוואה הגדולה שהעניקו הבנק חסן מטטואן ובנק פריאנטה מטנג'ר לפרנקו. בתיווכו של הקולונל בייבדר, כפי שנאמר, ההלוואה הייתה, לא רשמו אותה, אני לא יודע איך רשמו אותה, אבל הייתה הלוואה ברורה, ועם הכסף הזה פרנקו הצליח כן לקנות מטוסים ולעבור את המצא. גם במליליה, במליליה היה חקוב סלמה, שהיה נציג של במליליה, והיה בנקאי גדול, וגם הוא תרם כספים אדירים למתקוממים, למתקוממים הספרדים, לפרנקו. אוקיי, נחזור לגרמניה, נחזור לגרמנים. אין ספק שלאחר ההתקוממות הרגישו הגרמנים יותר חופשיים להפיץ את ההמולה בצפון מרוקו, ומשם לאזור הפרוטקטורט הצרפתי. לאורך כל מלחמת האזרחים הספרדית ועם פרוץ מלחמת העולם. בפברואר 1937, מדווח לפריס אלבר סגס, מנהל קייב שפרופסור לסקר כבר דיבר עליו, גם, וגם פרופסור שטרית. ובכן, אלבר לסקר מדווח שמסתובבת בעיר חוברת בערבית. Et תחת... donc, il dit qu'il y a dans la ville une brochure en arabe. בוכן, של לנגנהיים, לנגנהיים, שהוא מכנה או שהוא אומר שמכנים אותו הלורנס הגרמני, מכין כנראה בטטואן תרגום שלם של הספר, של מיין קאמפף, שהוא מתכוון להדפיס ולהפיץ. בספטמבר אותה שנה, 37, הוא כותב שבהמרצה של אדם בשם פריץ או פיצ'ה, הוא לא יודע בדיוק, מנסים לייסד בטנג'ר ליגה אנטי-יהודית. ב-1938 מופצים מטנג'ר לכל האזור, חוברות של הפרוטוקולים של זקני ציון. ומראשית 1939, רדיו ברלין. רדיו ברלין זה היה בציזן, רדיו ציזן או רדיו ברלין זה רדיו ברלין, כי זה המיקום המדויק של הרדיו לא היה בברלין עצמו, אלא בעיירה שלידה בציזן. ובכן, רדיו ברלין או רדיו ציזן שידרה, ששידרה עד אז בערבית ספרותית, החל לשדר בערבית מרוקאית מדוברת ובברברית. בשידורים אלה, מרגע שפרצה מלחמת העולם, היא כונתה מלחמת היהודים. זאת לא הייתה מלחמת העולם, זו הייתה מלחמת היהודים, כי בני הברית נלחמים למען היהודים, מה שברור. כך גם כונתה בנאומי המופתי, שניתנו בשידורים חוזרים ונשנים, במין לופ. בטטואן, לנגנהיים, ניסה ביתר שאת לרתום לצד גרמניה את אנשי מפלגת הרפורמות הלאומנית, האיסלה, המפלגה הלאומנית של אזור הצפון, והצליח להביא לברלין משלחת מהמפלגה בראשות עבד אל-חאלק טורף. אבל זה היה ב-41, ועד אז המפלגה ראתה ושמעה והיה קצת וזה, ולא ידעו, לא, התמיכה של המפלגה ושל טורס בגרמנים הייתה מאוד מאוד מסויגת בסך הכל. במאי, אבל במאי 1942, קונסול צרפת בטטואן דיווח לרבאט
שחוברת מטעם העיתון הברלינאי בדד שטארק, עיתון בערבית שפורסם בגרמניה, תחת הכותרת האסלאם והיהודים, מסתובבת בין תלמידי בית הספר הלאומני של מקינה סירי בטטואן. מקינה סירי היה עוד אחד מהראשים של הלאומנות המרוקאית, והוא אולי יותר מעבד אל-חאלק טורס היה כנראה רצפטיבי לתעמולה הגרמנית. בטנג'ה, מרגע שהכוחות הספרדים השתלטו על העיר בקיץ 1940, הייתה לגרמנים יד חופשית כמעט לגמרי. אם בעבר גורשו מהעיר תועמלנים שניסו לעורר הסתה ולייצר מגומות נגד היהודים, כמו השוויצרי פרדיננד פפר או הגרמני קארל וולמן ב-36. מעטה הקונסול הגרמני, שהשתלט על ארמון המנדוב, כפי שנאמר, לא רק הוא השתלט על הארמון, אלא בארמון הסתובבו אנשים במדים גרמניים. ומשם הפעיל הקונסול הגרמני צבא ממש של מרגלים בתועמלנים. אבל כל הפעילות הזאת לא מנעה את הספרדים, גם בטנג'ה, ובוודאי באזור החסות שלהם, באזור הפרוטקטורט, לדכא כל תסיסה אנטי-יהודית או אחרת, למען הבטחת שליטתם. הם לא רצו מהומות, והם אף אפשרו, וזה דבר מופלא, גם אחרי, היו הרי פליטים שהגיעו לטנג'ה כבר ב-38 ו-39, אבל כשהספרדים נכנסו לטנג'ה, ולמעשה השתלטו על טנג'ה בקיץ 40, המשיכו לתת לפליטים יהודים מאירופה להיכנס, למרות כל התסיסה וההצסה הגרמנית במקום. היהודים בעצמם לא טמנו ידם בצלחת. רבים, לפי דיווחים ספרדים, עזרו לאינטליג'נס סרוויס הבריטי במקום בטנג'ה. ביניהם נציג חברת של, אליהו הזגורי, הספרדים ידעו לתת שמות. באגה, אני ראיתי את זה בארכיון אגה, אגה זה ארכיבו גנרל דל אדמיניסטרציון, שבו, באלקלה ואנארס, שבו מרוכזים הרבה מאוד מהדברים של הפרוטקטורט. ושם יש תיקים יהודיים שלמים. אז אליהו הזגורי עבד עבור האינטליג'נט סרוויס הבריטי, כל עובדי בנק פריינטה, דווח על רבים שעבדו עבור הדוזיאם בירו הצופתי בטנג'ר, על מחלקותיו השונות, כי בטנג'ר היו לדוזיאם בירו לריגול הצופתי כמה וכמה מחלקות, אז יש על יהודים שעבדו במחלקת אנדרי פייר, יש שעבדו במחלקת טרושה, יש שעבדו במחלקת לויזה, המחלקות הן לפי שמות המפקדים שלהם. גם בטטואן היו יהודים שעזרו אומץ, ועבדו בשביל שירותי הביון של קונסוליות צרפת, כמו דוד אהודאי, ושל קונסוליית בריטניה, כמו ניסים בן עטר וחיים ביניים. פעילות זו אף הורחבה כמובן, אחרי מבצע לפיד בסתיו 42, כשהיהודים ירגישו שהרוח משנה כיוון. הגרמנים מצידם המשיכו בהסתה, כשעם מבצע לפיד הם קושרים עתה את היהודים עם האמריקאים. פוזרו פליירים שקראו לחבל ברכוש אמריקאי, צבאי או אחר. והציגו את היהודים ככאלה שחברו הן לאמריקאים והן לבולשביקים, כדי להחליש את האסלאם. כל זה היהודים עושים רק כדי להחליש את האסלאם. בפליירים גם שולבו קריקטורות. אחת מהן הציגה חיילים אמריקאים ויהודים בוזזים בית של, של מוסלמים. זה מה שהאמריקאים באים לעשות וזה מה שיהודים אוהבים לעשות. בחגיגות עיד אל-אדחה, 1942 הפיצה הקונסוליה הגרמנית בטנג'ר 10,000 עותקים של פמפלט בו נכתב חברינו המוסלמים, בחג קורבן זה אנו מאחלים לכם את ברכת והגנת האל. אתם יודעים שלכל אורך ההיסטוריה הייתה לכם גרמניה רע נאמן. אתם יודעים שאויביכם, היהודים, האנגלים והאמריקאים, הם גם אויבי גרמניה, ושתקוותכם שלעמים הערבים יהיה עתיד טוב יותר,
היא באותה מידה התקווה והמטרה של גרמניה. היי, ושאלוהים יהיה עמכם. זה מה ש... רדיו ברלין הרחיב את שידוריו באותה תקופה ושידר שידורים מיוחדים לאזורים האלה. בכל האזורים, שידורים מיוחדים לאזורים השונים ושידורים מיוחדים גם לצפון אפריקה, כפי שאמרתי, גם בערבית מרוקאית, גם בברברית, אבל גם שולבו שידורים של נואמים ערביים מאזורים אחרים בערבית ספרותית, כמובן כמו של המופתי. לא בטוח שיש שידור מאוד מפורסם של המופתי שפוזר בהרבה מאוד אזורים שבו הוא קורא הרגו ביהודים היכן שתמצאו אותם בשם אהבת האל, ההיסטוריה והדת. לא בטוח שזה פוזר גם שזה פורסם, שזה שודר, סליחה, גם בצפון מרוקו, אבל מאוד יכול. שידורים אלה הפכו למאמץ המרכזי של התעמולה הגרמנית, כי הספרדים ב-42, בעקבות פיטורי סרנו סוניאר, האיש משרד החוץ הפלנגיסטי, כשהוא פוטר ממשרד החוץ בספטמבר 42, ובעקבות מבצע לפיד בנובמבר, הספרדים החלו להצר את פעילות הקונסוליות הגרמניות. הם התחילו להבין שפה לאט לאט. הטעם העיקרי לכך היה הרצון לרסן את התנועה הלאומנית המרוקאית באזור, אשר ידעו שנעזרה כספית על ידי הגרמנים. אבל דרך אגב, ריסנו גם את ניסיונות ההתססה האנטי-יהודית מכל מקום. החל מ-1943 מתמעטות לגמרי העדויות על חומרים כתובים. אין לנו כמעט עדויות על חומרים כתובים אחרי מבצע לפיד. בניגוד לעדויות הנמשכות כל הזמן על השידורים, על שידורי הרדיו. כך שמבצע לפיד סימן שינוי מגמה גם בקשר לתעמולה הגרמנית באזור. אני מסכם. אפשר לומר שהגרמנים השקיעו רבות בתעמולה פרו-נאצית וגם בהצסה אנטי-יהודית במרוקו הספרדית ובטנג'ר ובכל מקום. אבל כל המאמצים שלהם לא הצליחו להביא לתוצאות משמעותיות כלשהן. הספרדים צעקו בדקלרציות, השכם והערב, סלוגנים אנטישמיים. הם כל הזמן דיברו על הקונטוברניו החודאו-מסוניקו, הקנוניה היהודית-מסונית. אבל דיברו וצעקו, לא התאמרו היהודים בשל כך. גם אחרי ביקור הימלר במקום, הוא ביקר בספרד, ואז הספרדים ניסו לעשות רושם עליו ולעשות דברים. אז אחרי ביקור הימלר, התחילו הספרדים לרשום פרטים על היהודים בחצי האי, במה שנקרא הארכיבו חודאיקו, הארכיב היהודי, שהוא עולם, הוא עולם, זאת אומרת, העלימו את הארכיב הזה, את הארכיון הזה, עם כרטיסים על כל יהודי, ומצא במקרה, מעט ממנו, כמה כרטיסים ממנו במקרה, מצא אותם מי שהיה ראש קהילת יהודי ספרד, חקובו ישראל גרצון, שהוא גם כן עוד גרצון אחד, מה אני אעשה, גם הוא יליד טטואן, אבל יהודים מצפון מרוקו לא נמצאים בארכיב הזה, אולי כי לא הוכנסו בו מראש, אולי כי לא הספיקו להיות מוכנסים בו. בכל מקרה, הארכיב הזה הוא עולם, ויהודי צפון מרוקו, לכל אורך מלחמת האזרחים ולכל אורך מלחמת העולם, לא נגעו, הספרדים לא נגעו לרעה ביהודי הפרוטקטורט. כמובן, זה לא אומר שהיה קל, זה לא אומר שהם לא נדרשו לתת מממונם, אבל רק מממונם. מלבד כמובן כמה שנשפטו בהיותם רפובליקאים, סוציאליסטים או מסונים או בונים חופשיים.
עם, ביחס למוסלמים, עם כמה מראשי הלאומנים נטו לקוות שגרמניה תעזור למאווייהם הלאומיים, תהפוכות המלחמה ציננו אותם, ועבד אל חלק טורס אמנם נסע לגרמניה, אבל שנה אחרי זה כבר ירד מזה. באמת כינסתי לי, אני פחות יודע, למרות שאנחנו יודעים שהוא היה זה שהיה הכי פרו-גרמני מתוך כל הלאומנים שלנו. לגבי יחס הרוב המוסלמי ליהודים, אני בהרגשה שהסתה הגרמנית כמעט ולא השפיעה. בכל התקופה התקיימו כמה הפגנות, לא מהומות של ממש, באף מקום לא מהומות של ממש. היו הפגנות בלראצ'ה, היו הפגנות בלצער, היו הפגנות בארסילה, היו הפגנות בטטואן. רק הפגנות לא מהומות של ממש. אם הנאצים קיוו לעורר את המוסלמים לפרעות, כמו בבגדד ב-1941, כמו הפרהוד בבגדד, אז הם נחלו כישלון. ואני מאוד שמח, בתור יהודית טאוני, שהם נחלו כישלון. תודה רבה לכם.